הלו? אנסטסיה? כן? זה יצחק, זה נשיא המדינה, שוב. מתקשר להגיד לך כמה את גדולה מהחיים. כל הכבוד לך, באמת. את מביאה לנו כזה עושר וכבוד. והכל בזכות עצמך והיכולות שלך. אז ממש המון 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 הצלחה. תודה רבה, ממש כיף לשמוע את זה ממך. איך מרגישה? תספרי לי איך את מרגישה. האמת שאני ממש שמחה שהצלחתי לעשות את זה שוב, והצלחתי לשמור על המקום הזה, אז כיף גדול, והכי כיף לדעתי זה לשמוע את התקווה במדינה חדשה, שעוד לא שמעתי בה את התקווה. כן. כן, נכון, מדהים. זה נכון, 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 נכון. כל הכבוד, אני והצליחי, עכשיו אנחנו רוצים הלאה, מה חשבת? יש לנו תיאבון. תודה רבה, אני אנסה. ממש מדהים. יופי, אז להתראות, וכולנו מחבקים אותך מישראל. תודה רבה, להתראות, שיהיה יום טוב. ביי ביי. ביי.